בחצי שעה הקרובה, תחת הנושא מחזוריות, ננסה להבין מה מחבר בין חגיגות הקומבמלה האקסטטיות שבהודו, לפיוטים עתיקים מבית משפחת אבוחצירא, לכוריאוגרפית מתנועת הקיבוצים, ולאומנית אחת שמגדלת ככה סתם, להנאתה, פטריות לבנבנות על קירות. המחולה, מתחילים ממש עכשיו. אווירת החגים ולוח השנה העברי המחזורי מחזיר אותי לחודש ניסן, שבתורה הוא הראשון שבחודשי השנה. גם אתם מכירים את הנועל, את הטקס הזה שאף בית יהודי לא שלם בלעדיו. כן, כן, אני מדבר כמובן על ליל הסדר. מאז שאני זוכר את עצמי, אני יושב, שנה אחר שנה, בדיוק באותו מקום, בבגדים יפים מדי, מול שולחן עמוס מדי, עם אורחים רבים מדי. קורא מילים שאני לא ממש מבין ודי מתעצבן מאלה שאני כן. ובכל שנה באופן קבוע, כשגומרים לקרוא את ההגדה, אני אומר לעצמי, די, חלס, בשנה הבאה נעשה את זה אחרת. וברור שעוברת שנה, וכשהפסח מגיע, חוזרים להרגלים הישנים. כמו שנאמר, עבדים היינו. אבל בשנה הקודמת קרה מעשה. האישה שלצידי אמרה, די דיינו, וכתבה הגדה חדשה. כזו שיש בה גם את והיא שעמדה, אבל גם את אהובה עוזרי. כזו שמדברת על העבדות העתיקה ההיא, אבל גם שואלת שאלות על אי החופש הנוכחי. וככה, בלי שבכלל שמתי לב, נולדה לה מחזוריות חדשה. אם תסתכלו טוב טוב על הטבע, תוכלו לראות בו את כל מסע המחזוריות מתקיים בבת אחת. פריחה לצד קמילה, חיים לצד מוות, התחלה לצד סוף. את האומנית ענבל הופמן, המחזוריות הזו של הטבע מרתקת, בכל פעם מחדש. הלכתי לגן של הילד שלי לאסוף אותו איזה יום, והם הנביטו שם זרעים של שוויץ. הם הנביטו אותם במין כוסות כאלה, שהשורשים יצאו והקיפו את הכוסות מסביב ונשארו צמודים לחלק החיצוני של המחל, הזכוכית. ואני הסתכלתי על זה וזה היה ממש קו רישומי, הוא היה נורא מוצלח, הוא היה נראה לי נורא חי ונורא אקספרסיבי, וזה ילך עליי קסם, בדיוק כמו השורשים האלה, היה להם איזה מין שפה פנימית כזאת, הרבה יותר מהקו. שאני ייצרתי, בעיקר עשיתי Computer Generated Line. האומנות הראשונה שעשיתי מהמקום הזה הייתה בעצם תיעוד של מה שהטבע עושה ומעקב. עשיתי סדרה של צילומים של שוויט בכל מיני אופנים. ניסיתי לחבר אותה עם גוף אדם וליצור מתווים שנראים כמעט טופוגרפיים. ניסיתי למקם אותה בסביבות צבעוניות ונוצרו מין יצורי ים כאלה שנראים כאילו הם שולחים את הקנוקנות שלהם, את השורשים שלהם. וההתרחשויות נהפכו להיות יותר ויותר זרות, ובהתאמה גם יותר ויותר מעניינות. החלטתי שכדאי להוסיף לזה את ציר הזמן, ואז החלטתי לנסות לעשות עבודות וידאו. שם באמת אני פוגשת את המחזוריות במקום הכי מובהק שלה. דברים על ציר הזמן גדלים עד נקודה מסוימת, והשלב האחרון נראה כמו מין תנועת כנפיים כזאת שהעלים מופיעים, ואז יש שם איזה מין סוג של מוות מפואר כזה, מין התאבדות המונית של כל מה שצריך. במקביל למעקב אחרי טבע, המשכתי לחפש ייצוגים נוספים. הפטריות הראשונות שעשיתי היו מין ייצוגים של פטריות קיר שעשויים משדרות של ספרים. גם ספרים הם איזה סוג של, יש גם אלמנט של מחזוריות. בארץ משום מה לא זורקים ספרים, אלא יש איזה מין טקס כזה. גמרת עם האנציקלופדיה, אתה שם אותה ברחוב. אז אני יש לי טקס הפוך, אני גמרו עם האנציקלופדיה, אני לבאתי אותה הביתה. בנקודה הזאת כבר החלטתי שאני רוצה שהתערוכה עצמה תהיה חיה. במשך 3 חודשים, זה גם משך יחסית ארוך, שבו הדברים יחיו, ותהיה בהם איזושהי השתנות מחזורית, כנראה. אכן הייתה בהם השתנות מחזורית. שבועיים לפני תחילת התערוכה, 3 המגשים החליטו להתאבד. כל הדשא, כמל, האוצרת צרכה עליי, אבל
אמרת לי שתהיה תערוכה ירוקה וצומחת, אני קודם כל מביאה לי גביעות של צמחים. אמרתי לה, תקשיבי, מחזוריות זה מחזוריות, היא עושה מה שהיא רוצה, היא לא שואלת אותי. העבודה האחרונה מדברת על מוזיאון. צנצנות שלכאורה יש בהן כל מיני מפלצות ים מוזרות, אבל הן בעצם עשויים ממברשות שיער שקניתי במקסטוק ועשיתי להן כל מיני מניפולציות וסובבתי אותן. יש שם מלא ספוגים של ניקוי כלים ומברשות שיניים. כל מיני דברים שאתה משתמש בהם לרגע ולא חושב עליהם אחר כך. ואני חושבת שאני עושה להם איזשהו סוג של שיקום. אני נותנת להם חיים במקום של אומנות שאמורה להיות לנצח באמצעות זה שאני בונה מהם סביבות בעבודה שלי. ועכשיו מחזוריות של פיוטים עתיקים שמקבלים חיים חדשים בדמות של חפלה מיסטית. אהלן, ערב טוב יאיר. ערב טוב איתי. יפה לך הכחול הזה. תשמע, בשביל שאנשים יבינו על מה אנחנו מדברים, אני במקרה מכיר קצת יותר מקרוב את העשייה שלך, בוא נראה קטע קצר, ואחרי זה נדבר על זה. חבוד. תבאר לכל הצופים בבית את הקסם הזה? זה אחת המתנות הגדולות. אנחנו פה חבורה של 15 גברים, רובם מירושלמים והסביבה, מגיל 78 ועד גיל 23. שבערך לפני 10 שנים התכנסנו ללמוד בגדול מהמאסטר הגדול של הפיוט הצפון אפריקאי בדורנו, הרב חיים לוק. כל אחד מהמוטיבציות שלו, געגועים כאלה ואחרים, חיפושים מוזיקליים, אמנותיים, שורשיים וכן הלאה. ולאט לאט פשוט נוצר חיבור. ואתם שהוא... שרים מה אבל? אנחנו כאן שרים פיוט מהמסורת של אזור דרום מרוקו, תפילאלט, מסורת של פיוטים שכתבו רבנים ממשפחת אבוחצירא. אוקיי. זה סוג של שירה מיסטית, שהמוזיקה שלה יותר נשמעת כמו מוזיקה יותר אפריקאית, פחות אנדלוסית. אתם מכנים את זה באמת חפלה מיסטית, אפרופו. מה זה אומר חפלה מיסטית? יש גם את הווריאציה הזאת. כן. החפלה מיסטית זה שילוב של שמחה מאוד מאוד גדולה, אבל שמחה שיש בה איזשהו סוד. וככה המוזיקה הזאת היא שמחה גדולה שיש בה סוד, ולכן יש בה איזו אפשרות לגילוי מתמשך כל הזמן, ואנחנו שרים את השירים האלה מאות פעמים, ויש כל הזמן תחושה שיש שם עוד משהו לגלות ועוד משהו לגלות, שקשור במפגש גם האנושי בינינו, במפגש עם המוזיקה ועם המילים, יש שם רבדים, רבדים, רבדים. כמו מה? מה אפשר לגלות שעושים את המחזוריות הזאת, שמגלים, ששרים את זה שוב ושוב ושוב? גם באותו קטע אתם שרים את אותו, את אותה פרזה שוב ושוב ושוב, והיא מתגברת, כפי שראינו פה איזה שהוא רגע של לסי, אבל גם אתם שרים את אותו קורפוס, את אותו מרחב שירים. זה כוח של מסורת. יש משהו במסורת שאתה איכשהו נע בתוכה במחזוריות, נע בתוכה באיזשהו מעגל מצד אחד, ושהוא כל הזמן זז קדימה. יש ממד של המשכיות, שאתה מתבטל בפניו באיזשהו אופן, אבל בתוך זה כל הזמן יש גם תנועה. והמוזיקה הזאת באופן ספציפי שמענו שיותר, יש בה משהו יותר עתיק, יותר אולי ראשוני או עממי לפעמים, אם תרצה, תלוי מתי, אבל יש בה גם את היסוד הזה של קצב שאתה נכנס אליו ואתה נע בתוכו בעצם כל הזמן קדימה, אבל בתנועה מאוד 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 איטית. כלומר, אתה צריך להיות באיזשהו מקום של אחדות עם המסורת הזאת, הקשבה לתוך המסורת הזאת, ביטול האגו אל מול המסורת הזאת, ואז ברגע שאתה נמצא בתוך המצב הזה, יש מקום לחופש וליצירה מחודשת. כן, זה מין איזה איזון מאוד מאוד עדין ומשתנה בין מצד אחד נוכחות מאוד מאוד חזקה, גם שלך בתור מי שמקשיב, וגם אחר כך מי שמבצע, כל הדקויות שאתה רק יכול, ואיזושהי חיות שיש את הסופג מתוך זה, אבל מתוך הנוכחות הזאת למולה, גם יש איזושהי התבטלות, זה לא שלך. ההתבטלות הזאת היא בפני מה שאתה מקבל, היא בפני הרגע עצמו גם, בפני שהוא מתחדש כל הזמן. מקסים. בוא נראה עוד קטע. בכבוד.
לפי זה שאתם מופיעים בהרבה מאוד מקומות, זה לא נשאר בתוך הגטו הפיוטי, נכון? זה פרץ החוצה למקומות אחרים. כן, מה שיפה בעבודה הזאת, שכאילו היא נולדה ממש לשם שמיים. כלומר, לא חשבנו שאנחנו באים להופיע עם הדברים האלה, באנו ללמוד כל אחד עם המסע שלו, עם הרצון שלו, עם הגעגוע שלו, כמו שאמרתי קודם. אבל לאט, דווקא אולי בגלל זה נוצרה שפה מאוד מאוד חזקה. שכל אחד הביא לזה, אני קצת מעצב את זה, אבל כל אחד מביא את העולם שלו, ובתוך, על הבסיס המסורתי, כשישבנו עליו כל כך, כל כך, כל כך בישול כזה איטי, מסוג הבישולים על הפתיליה, שלא מתרחש בדרך כלל בתעשיית המוזיקה, שיש לך כך וכך יעדים וזמן וכסף לעשות את זה. נוצרה מזה שפה מאוד מאוד חזקה, שאנשים, כל פעם שהיינו יוצאים מזה קצת יותר, היינו מקבלים תגובות מאוד חזקות, וזה הגיע עד אוסטרליה ועד וומד ועד עכשיו דיסק שיוצא לאור. אנחנו רגע לפני ראש השנה. התכנים עצמם משתנים וקשורים אל עונות השנה וקשורים למחזור חגים? אני חושב שהזמן העיקרי שהוא מחזור הזמנים של השירה הוא השבת. יש גם כמובן את האלמנט של מעגל השנה ושל אולי התקופה באופן ספציפי עכשיו של סליחות ושל ראש השנה ויום כיפור, שזה גם מין מחזור רחב כזה. אבל השבת זה זמן של... באמת השירה הזאת בעיקר התבשלה סביב הזמן הזה של השבת, שהוא גם זמן שקשור לדברים שדיברנו עליהם קודם, זמן של הרפאיה, זמן של... different time zone. יאיר הראל, תודה רבה שנתת גם לנו כאן בטלוויזיה מרחב זמן אחר, אולי קצת מזכיר את השבת, משהו יותר עמוק ושקט. תודה רבה. בשמחה, שנה טובה. שנה טובה, כמו שסבתא שלי הייתה אומרת, כול סנה ווין תבחר. יאללה, חביב. ועכשיו מודל עסקי מעגלי שכולו קיימות תרבותית. אהלן, יעל צניק, המנכ"לית של ארגון זה. לפני כמה שניות אמרתי שאתם בארגון שלכם מתעסקים בקיימות תרבותית. אמרתי ולא הבנתי מה אמרתי. תספרי לי מה זה. אז אני אסביר קצת מה אנחנו עושים. בעצם הארגון שלנו מבוסס על קהילה של צעירים, מגיעים מתחומים מאוד מגוונים, אנשים מוכשרים בטירוף, יצירתיים, שבאים כל הרעיונות וכל הכישורים וכל התשוקות שלהם. אנחנו בעצם מקימים מודלים תרבותיים, חברתיים, שמקיימים את עצמם. זה אומר עסקים חברתיים קטנים. מקיימים את עצמם פיננסית? כן, שלכל אחד מהם יש מודל עסקי, שצריך להיות לפחות בר קיימה, עם שאיפה לרווחים משמעותיים כמובן, שבעצם כל אחד מהעסקים, ברגע שהוא מכניס רווחים, זה לא יוצא החוצה, זה נשאר בתוך הארגון, מאפשר לנו להקים עסקים נוספים. טוב, ספרי על העסקים, אל תשאיר את כל המידע הפנימי אצלך, תוציא. אז הראשון באמת שהקמנו כבר לפני 5 שנים, זה פילרמונית הרחוב. תחשוב רגע על הנגני רחוב שאתה רואה ברחובות תל אביב. כן. וקהילת זה בעצם אמרה, רגע, יש פה נגנים מעולים, אומנים מעולים, אנשים שעושים את הדבר שהם הכי אוהבים והם טובים בזה. והרעיון היה פשוט, אבל מאוד חכם. בעצם לאגד כמה מהנגנים האלה להרכב מוזיקלי, איכותי, מקצועי. Okay. הרעיון הוא בעצם לייצר להם עבודה ופרנסה כמה שיותר קבועה ויציבה ממה שהם יודעים לעשות הכי טוב, שזה האומנות שלהם. מי אמון על האיכות האומנותית שלהם? מי אמון על זה שזה יישמע גם טוב ולא רק יהיה אק חברתי מעניין ונוגע ללב? אז באמת מי שעבדה איתנו על זה זה תום דרום, שנרתמה לרעיון ולפרויקט, בנתה איתם את כל הרפרטואר, 4 חודשים של עבודה באולפנים. ואז התחיל בעצם במופע מאוד מאוד גדול. אירחנו בזמנו את ברי סחרו ועוד בנאי וקרולינה, באמת אומנים מדהימים שנרתמו לרעיון הזה. ואם יש נגן שמנגן בקרן הרחוב והוא בסדר, הוא לא מדהים, אתם תקחו אותו? או שאתם עצם זה שהוא כבר מנגן בקרן הרחוב כבר יכול להיכנס לתוך הפרויקט? אז השאלה מצוינת, כי מצד אחד יש לנו את הרצון לייצר אימפקט חברתי ובאמת להשפיע בצורה טובה על אנשים. מצד שני, אנחנו עסק. זה אומר שהמוצר צריך להיות איכותי וטוב, כי אנשים משלמים כסף ואנחנו לא יכולים שהסטנדרט יהיה נמוך יותר. אוקיי, אבל העסק גם המשיך, נגיד לחגיגת הסיום של העונה שלנו, יכולים להתקשר אליכם ולהזמין אותם בכסף את הנגנים האלה. נכון, יש לנו לקוחות נורא נורא מגוונים, החל מחברות עסקיות מאוד גדולות שאתה מכיר, ועד ארגונים חברתיים ורשויות מקומיות, כי בעצם המענה שלנו של יצירת מוזיקה איכותית וטובה לאירועים, לכנסים, לחתונות,
זה צורך שקיים כל השוק. הם חיים על זה? הנגנים חיים על זה? מתפרנסים מזה? אז היום זה לא משכורת מלאה, זה ללא ספק היעד שלנו, אבל זה יכול להגיע לחצי משרה ובאמת למשכורת יפה, שמאפשרת להם לעשות עוד דברים, אבל איזשהו ביטחון לבסיס. עוד פרויקט, ספרי על עוד פרויקט. אז הפרויקט, אולי היום הוא הפרויקט המרכזי והגדול שלנו, נקרא אנשים שבדרך כלל לא מרצים. אני לוקחת נשימה לפני, כי זה שם ארוך. והוא נולד לפני 4 שנים, גם בתוך קהילת זזה, נרקיס אלון, שהיא אחת מהמייסדות של הארגון, הגיעה עם רעיון מדהים. היא אמרה, מה יקרה אם ניקח אנשים רגילים, עם סיפורים מאוד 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 מעניינים, ועם מסרים שלא תמיד מקבלים במה באירועים שאנחנו רגילים ללכת אליהם. וזה היה הרעיון לפני 4 שנים, והקהילה אמרה, אנחנו הולכים ליצור אירוע אלטרנטיבי, אירוע שהולך לשים על הבמה, אנשים שאנחנו בדרך כלל לא שומעים, אנחנו פוגשים אותם כל יום. נהג מונית, ופרסומאי בכיר, ואחות בטיפול נמרץ, ואשתו לשעבר של רוצח סדרתי. וואה. ומישהי שעובדת בחברה קדישה ובניקוי גופות. שוטפת גופות, אבל החיים שלנו הם מרתון. אנחנו כולנו רוצים אחרי החומר. מחליפים טלפונים, מחליפים מרחבים על ימין ועל שמאל, פעם לבן, צהוב, אדום. בסופו של דבר, כולנו נוסעים ברכב השחור של חברת קדישה. אבל המקום הזה נותן לי בעיקר פרופורציות. בתור מישהי פריקית של שליטה, שהיומן שלה עמוס מבוקר ועד ערב, המקום הזה גורם לי לשחרר, לעצור. זה מה שהכי מתחדד לי באותם רגעים, שהחיים של מישהו נגמרו בזה הרגע. אני שואלת את עצמי, הוא חי חיים משמעותיים, דאג להפיץ טוב, מה הוא השאיר אחריו? הרי אף פעם לא שמעתי בהספדים שאומרים, המנוחה, כמה זוגות נעליים היו לה, איך היא התאימה את הנעליים לתיק, המנוחה, איזה אימא הולדת מפוארים היא חגגה לילדיה, איזה אוגות של אנה ועשה. צודקת, בגדול היא צודקת. אני מאוד מתחברת. רגע, והאירועים האלה זה לא אירועים קטנים. זה ענק, נכון? אנשים שבדרך כלל מרצים, זה כבר סיפור מאוד מאוד גדול. כן, זה הולך וגדל כל שנה. שנה שעברה מילאנו את האנגר 11, אז העזנו לחלום בגדול השנה ולהגיד, אוקיי, ננסה לעשות 2 סבבים באותו הערב. שמדובר על 4,000 איש. 4,000 איש. משלמים כרטיסים והכסף הולך אליהם ואליכם חזרה? כן, חוזר לארגון לפי המודל, מאפשר לנו להמשיך ולעשות טוב. מקסים. ואת מרגישה שאת חיה חיים משמעותיים, אפרופו מה שהיא אמרה? תודה לאל, היום כן. יום יום. והאירוע הזה משוכפל לעוד ערים בעולם, הוא לא נשאר רק בגבולות המדינה, זה קורה בעוד ערים שונות, ככה שהבשורה של אנשים שבדרך כלל לא מרצים הולכת וגדלה ומתפתחת, סחתן. תודה רבה. יעל צניק, תודה רבה. תודה, ולקראת סיום רק הפתעה קטנה מהעסק השלישי שלא הספקנו לדבר עליו. זאת, שזה סטודיו... איך? זאת. כן. הכל זה, זאת. כן, אנחנו רואים... שקל, כן. מה זה? סטודיו להדפסה, שמעסיק נשים מדהימות, אסירות לשעבר, אז שיהיה לכם באולפן. תודה רבה. אין לי מתנה להחזיר לך, אני מרגיש ריק. אני מרגיש כאין לי כלום. הבאתם אותנו, זה מספיק. סבבה, תודה, יעל. גם בגיל 82 לא מפסיק דידי ורדי לאסוף גרוטאות ישנות ולהפוך אותן למכונות פלא. הפסולת של האחד היא האוצר של האחר. ג'אנקר זה שאתה אוסף כל מיני גרוטאות ואתה יוצר מהם משהו. אני יוצר מהם כל מיני מכונות חכמות שלא עושות שום דבר. למדתי בגן ילדים בתל אביב, והגננת ביום הולדת 4 שלי נתנה לי להקריא את השיר של אנדה אמיר פינקרפלד על אוצר בכיס. בכיסו של ראובן תמול אוצר שלם, חתיכות נר, אבן ומסמר, גומי של כדור וגם ראי שבור, והכל חשוב מאוד. זה בעצם על ילד ג'נקיסט. ומאז אני ג'נקיסט. ומה שאתם רואים כאן על המדפים זה 20% חומרים לעבודה וכלים ו-80% ג'אנק. מהזבל הזה בעצם אני עושה את כל היצירות שלי. רק קוקויים עושים דברים כאלה. רון התגייס לגבעתי ונהרג במלחמת לבנון הראשונה, בגזרה המערבית.
החלטנו ליצור מסגרת שתיתן מענה לילדים מחוננים. בעצם הדבר הזה נתן גם לי וגם לדרור הרעייתי כיוון חדש, כיוון חדש בחיים. כל יום שאני נמצא בבית ספר וכל דבר שאני עושה לבית הספר על שם רון, יש לי חיבור עם רון. כאן הייתה מעבדה של רון. הייתה לו כאן מעבדת אלקטרוניקה ומעבדת צילום. על הדלת כאן עוד יש השלט של החדר חושך שלי. המכונה הראשונה שבניתי זה מכונה שיוצרת בועות סבון, והיא עשויה מחלקים של אופניים. ההפעלה שלה זה על ידי פדל. לאחריה בניתי מכונה שמנגנת עם 400 כדורי גולף. יום אחד אמרתי, אולי נבנה איזה מכונה מנגנת. אני לוקח דף של מחברת, אני משרבט איור על דף, וזה הרעיון, ומזה אני מתחיל לבצע. ואז אני מתחיל תוך כדי עבודה. אני לא מתכנן ולא מודד, שלב גורר שלב. בעיניי זה הקסם של היצירה. את המוטו שלי לקחתי מאדיסון, שאדיסון אמר, בשביל להמציא צריך דמיון פורה וערימה של ג'אנק. ודרורה אומרת שבכדי ליצור המצאות טיפשיות צריך אנשים חכמים עם זמן פנוי, עם הרבה זמן פנוי. אהלן, הילה בן ארי. שלום. ברוכה הבאה. כן. את בעיקר מתעסקת בווידאו, בעוד כל מיני מדיום נוספים, אבל אפשר אולי לחלץ מתוך כל העבודות התעסקות מאוד רצינית ומשמעותית בגוף הנשי. למה? קודם כל, כי אני בתוך גוף נשי. כי גם אני אישה ויש לי גוף, את אומרת, כן. ואני ככה רואה את הגוף הנשי בתוך קונטקסט של תפיסות תרבותיות, חברתיות, פוליטיות. אני מתעסקת הרבה בגוף ובמרחב, ביחסים בין גוף ומרחב. הרבה פעמים אני מסתכלת על נקודת המפגש הזאת של הגוף עם, למשל עם הקרקע, okay. הנקודת העמידה הזו שאני מזהה אותה כאיזה נקודת קונפליקט. הרבה פעמים את שמה את הגוף עצמו מוצב במצבים פיזיים כמעט בלתי אפשריים. מה את מנסה לבחון בזה? אני חושבת שאני בוחנת את הגבולות של הגוף, את האופן שבו הגוף צריך להתמסר באיזשהו אופן איזושהי תודעה חברתית, או אני בוחנת את האופן שבו איזושהי תודעה חברתית, תרבותית, קולקטיבית, מעצבת את הגוף וגורמת... מה זה אומר? שיש ציפייה של החברה ויש מוסכמות חברתיות לאיך הגוף הנשי אמור כן, להיראות? כן, הרבה פעמים הגוף נמצא במקום כמעט ממוסמר. מצד שני, המקום שאותו אני בודקת הרבה פעמים קשור דווקא במקום של התנגדות, זאת אומרת שבתוך איזשהו מרחב מקובל בתוך איזושהי מגבלה מסוימת שבה הגוף נתון, יש גם איזושהי יכולת ליצור התנגדות. ובמהלך העבודה שלך, די רבת השנים, למרות גילך הצעיר והנפלא, נתקלת אפרופו קיבוץ, אפרופו איפה שנולד ואיפה שגדלת, בצילום הזה. כן. וזאת הייתה נקודת ההתחלה שלך, בשביל לנסות ולעשות שחזור של העבודות שלו, בכלל לתהות מה זה כוריאוגרפיה של קיבוץ, אפרופו כל מה שאנחנו דיברנו עכשיו. בתוך הרצף העבודות שלי כבר יצרתי כמה כוריאוגרפיות. נכון. אבל זה. כאן פשוט נתקלתי בצילום המדהים הזה, שעדה אורן, העבודה שלה שנקראת תירור בקווים שבורים, שירות אשל מופיעה בה כרקדנית צעירה, ופשוט נדהמתי, כי ראיתי איזשהו דימוי שהרגשתי איזשהו קשר מאוד מאוד ישיר אליו, והרגשתי כאילו אני רואה פה איזה מישהי שהיא אולי אימא שלי או אחותי, ואני לא מכירה כילדה, לא שמעתי לפני שראיתי את הדימוי הזה, ואז התחלתי לחקור, התחלתי גם להיפגש עם אנשים שהכירו אותה כמו רות וכמו אחרים. כוריאוגרפיה ששואבת את השראתה מעונות השנה, מהמחזוריות, מקשר אל השדה, לחקלאות, ואת מנסה לקרוא בזה קריאה חדשה בתערוכה נכון, שיצגת בהרצליה. כי אני מזהה עדה שהיא גם ככה עשתה יצירות מאוד אוונגרדיות, כל מיני התייחסה לגוף כאיזה גוף אוניברסלי, והיא התייחסה לתנועה באיזשהו אופן פורמליסטי, ואני חושבת
שביצירות שלה לגמרי יש שם את הגוף התלוש הזה. נורא עניינו אותי כל הפוזיציות שלה, שהן תמיד, הן תמיד הולכות הצידה, תמיד באיזשהו סוג של שבירה, ואיזה מין יחסים כאלה מעורערים עם, עם הקרקע. שזה קצת את? כן, אני הרגשתי ככה שאני בעצם ממש מוצאת לי, לעצמי אימא, למרות שכאילו לא גדלתי עליה, למעשה אולי כן. ומה שעשיתי, בעצם בודדתי תנועות מסוימות מתוך הכוריאוגרפיות שלה, ועבדתי איתם במצבים המאוד מאוד רפיטטיביים או סטטיים, שהם בעצם איזשהו סוג של שידוך אל העבודות שלי, אל המערך התנועתי שאני עובדת איתו, ובעצם נוצרה גם איזושהי כוריאוגרפיה חדשה במרחב, מהפרגמנטים השונים שנלקחו מתוך העבודות. כן, בתנועות מאוד בודדות מתוך העבודות שלה, מתוך היצירות. הילה בן ארי, תודה רבה. תודה לך. בכל 12 שנים מתקיימת בעיר אלאהבד, שבהודו ההתכנסות הגדולה ביותר בתולדות האנושות. פסטיבל הקומבמלה, אליו מגיעים למעלה מ-120 מיליון אנשים. ביניהם גם הצלם, ניר חיים שקרוב, שבחר עבורנו את הרגעים החזקים של אחד בעדשה שלו. בכל שנה בחודשי הקיץ עולות צוות הים אל החוף כדי להטיל את הביצים שלהן, בדיוק כמוהן. גם לאב ולבת שמופיעים בסרטון האנימציה של סיוון קדרון, יש ריטואל שנתי מחזורי. ועד שכולנו ניפגש כאן בשבוע הבא, עשו טוב וחזרו עלינו רעננים וחדשים. אילליקה. בכל קיץ היינו הולכים לחוף, אני ואבא שלי, לראות את צוות הים הגדולות שעולות להטיל את הביצים שלהן בחול. היינו מבלים לילות בחוף הים, כשאנחנו סרועים על אחת הגבעות הזהובות, שטופים באור ירח. מרגישים את מגעו של החול הקריר ואת ריחו המיוחד והמלוח של הים. לילה אחד הנגיחו פתאום מן הים. כגושים אפלים עלו הצבות מן המים והתקרבו אל החוף. הן הטילו את ביציהן וגררו את עצמן בכבדות על שברי הצדפים בחזרה אל הים. מדי לילה היינו חוזרים לים, לראות אם הצבים כבר בקעו. וכעבור זמן מה, צבים קטנים ברוחב כף ידי כבר החלו לפנות אל המים. הייתה צבה אחת קטנה עם כתם של עלה על הגב, שאהבתי במיוחד. אבא אמר לי שאפשר לגעת לה בשריון. אבא נפל במלחמת יום הכיפורים. במשך 6 שנים, ערבתי לצבות הים כפי שהייתי עושה איתו. חיכיתי בסבלנות לראות את הכתמים הקהים שווים ועולים מן המים. ולילה אחד, כשכבר כמעט נואשתי ונרדמתי, צבת ים גדולה עלתה אל החוף ועלה כהה על גבה.